שואה. עד לכאן להגיע, עד לפה. עד הסוף, עד הסוף. יד שמה, דקות ו10 שניות אחריו. נו, זה הסוף! יאללה, פוש אחרון! עד האוטו! יופי, לא לסיים לפני. עד האוטו! הנה, אני רץ איתך. הגעתי. יאללה, עד האוטו. תן לי ציפה. יאללה. תן לי ציפה. הופה! עוד. עד האוטו! כל הכבוד. זהו, שימי רגלית.